הרכבת תיכנס מיד לתחנת חיפה בת גלים. היציאה מהתחנה באמצעות כרטיס הנסיעה בלבד. אתם מבקשים לא לשכוח חפצים וציוד אישי ברכבת. למען בטיחותכם, הנכם מבקשים להיזהר בזמן העצירה ובמהלך הירידה מהרכבת. The train is now arriving at חיפה בת גלים. We remind you that exiting the station is possible only with a train ticket. Please be sure you don't forget any of your personal belongings on the train.